אני דניאל בן חיים, עוד מעט בן 35. אני זמר וגם דוגמן. המראה שלי זה חלק מהעבודה שלי, זה הכלי העבודה שלי. אני נוהג לעשות טיפולי פנים. עם השנים האור כמובן שהוא הולך ומתבגר. לכן חשוב תמיד לתחזק אותו. כמו שאנחנו עושים ספורט, ככה אפשר לעשות גם טיפולי פנים, וזה דבר שמאוד מאוד עוזר למראה של הפנים שלי, ואני גם נהנה מזה. אני מגיע תמיד חלק, מגולח, תמיד הפנים שלי נראות טוב. לכן הטיפולים האסתטיים זה דבר שקודם כל חוסך לי המון המון זמן להתארגנות להופעות וכאלה דברים. ועל הבמה אתה נראה זוהר ורואים שאתה מטופח.